אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לחיי היוטיובר. אז בפרק שעבר קנינו הרבה מאוד שדרוגים למטבח, ואני רוצה היום להמשיך לקנות את כל השדרוגים שאני יכול. לא נשאר לי הרבה, נשאר לי כמה דברים בודדים שאני צריך לקנות בשביל המטבח, ואני חושב שמיד אחרי זה אני אתחיל לאסוף כסף ואני רוצה לעבור אולי לדירה חדשה. אני יודע שאמרתי לכם שאולי ייקח לי כמה פרקים עד שאני אעשה את זה, אבל משום מה אני כזה מרגיש שאם אני אעבור דירה עכשיו זה יהיה הרבה יותר טוב. אז בואו נעשה דבר כזה, אנחנו קודם כל ניכנס לכאן ובואו נעשה upgrade, ואני רוצה לראות בכללי מה יש לנו עוד לשדרג. עכשיו כמובן שאני לא אשדרג את כל הדברים, בעצם אני רואה שנשאר לי רק שתי דברים לשדרג. עכשיו אני לא אבזבז את הכסף עכשיו כי אני כבר מתקרב לסוף החודש, ואני רוצה שיהיה לי מספיק כסף לשלם על הדירה, ואחרי זה אנחנו כבר נעבוד על לאסוף כסף ולקנות את כל הדברים. עכשיו אני אתחיל לעשות סרטון חדש. כמובן שלפני שאני עושה את זה אני רוצה שהבחורצ'יק שלנו יישן ויאכל, שיהיה לי את כל הנורות שאני יכול, כמה שיותר כאילו אני מתכוון. עכשיו הסרטון הזה משום מה הולך לתת לי מינוס 33 רשומים. לא יודע אם זה אפשרי כאילו, אבל אני אגיד לה בכל זאת לעשות סרטון חדש, ואני אגיד לה שתעשה על explain recipe, ואני אגיד לה שתיקח את הסכין הזאתי ואת ה-small skillet. אנחנו נעשה continue. עכשיו אנחנו נבחר כמובן את העמדה מספר 2, זה העמדה של ג'דה, שאני כעיקרון צריך להתחיל טיפה ולעבוד על השדרוגים של הדבר הזה, כי אני רוצה שבסופו של דבר יהיה למחשב נורמלי. כרגע זה לא ממש חשוב לי, אני מעדיף כמובן יותר לשדרג את המחשב שלי מאשר את המחשב שלה, אבל אני גם לא רוצה להזניח את זה מצד שני. עכשיו בואו נעשה רגע, את האמת אולי אני אלך לקנות איזה המבורגר או משהו. בואו נעשה רגע go shopping. אני אקנה איזה המבורגר או שתיים, לא יותר מזה. אמרתי לכם אני רוצה לשמור על הכסף. בואו ניכנס לסופר פוד ואנחנו תראו, יש פה כמה דברים חדשים שהם הוסיפו. הם הוסיפו סוכריה, הם הוסיפו את הג'ינג'ר ברד פאונץ' פאנץ' סליחה טורקי, אין לי מושג אפילו איך להגות את השם הזה. יש פה קופי וכאלה, אבל אנחנו נלך על ההמבורגר. אפילו נקנה המבורגר אחד, נראה לי שזה יספיק, ואני אגיד לו שילך לאכול את ההמבורגר הזה עכשיו. בוא נעשה איט. והדבר, רגע, קודם כל אני רוצה רגע לשוט את הסרטון, ומה שאני אעשה, אני אגיד לו ש יעשה create recipe, אני רוצה ליצור מתכון חדש. ואני, הפעם אני לא רוצה ללכת על בשר, אני רוצה לנסות ללכת או על פסטה או על וג'יז, למרות שפסטה אני אפילו עוד לא יכול עדיין לפתוח את הקטגוריה הזאתי. אז אנחנו נלך על וג'יז, ואנחנו, תאמת אבל אין לי שום דבר כל כך שקשור לווג'יז. אני יכול לקחת פסטה, אבל זה לא ממש מתאים לווג'יז כאילו. בראון רייס, אני יכול לקחת כאילו את האורז, אני יכול לקחת את את הגרליק, אני יכול לקחת ראונד רייס, חיטה אני לא יכול לקחת, משרום משום מה אני לא יכול לקחת גם, אולי אני יכול לקנות אולי איזה מרכיבים או משהו כזה, חכו שנייה, בוא נעשה רגע go shopping, יכול להיות שאולי נפתח לי כל מיני מרכיבים שעוד לא קניתי אותם בחנות או משהו כזה. קוקינג גאדג'טס, לא בעצם זה לא כאן, אנחנו איך אני חוזר פה אחורה, הנה על זה. בואו ניכנס לכאן, נראה אולי כאן יש לי משהו. יש את עוד שדה, יש את המשרום הזה, יש לי אוט, או אוטס יותר נכון, קונדנס מילק. בואו נעשה רגע עוד הפעם, נבוא לכאן רגע ונעשה create recipe, ניקח וג'יז. עכשיו אני רוצה רגע לנסות משהו, אם אני לוקח את זה
את הפרוצ'יני משרום. אני מוסיף תות שדה. בינתיים זה עובד חברים, תהיו איתי. ניקח ראונד רייס, לא ממש. ספגטי הולך טוב, דג מן הסתם לא, אולי אם אני אקח את זה. אוקיי, אז יש לנו מתכון מוזר. במציאות, אם היינו עושים מתכון כזה, זה היה כנראה מגעיל, וזה היה כנראה גול נפש. כי יש לנו גם ספגטי, יש לנו גם תות שדה, גם פטריה וגם... מה זה הדבר הזה? גרליק ו... עוד איזה משהו. לא משנה, בוא נעשה נקסט, כי נראה לי שזה אמור להיות בסדר. נקרא לזה... בוא נקרא לזה ככה עם סלט עם סטרובריז. בוא נעשה סייב. ואני מקווה שהצופים שלי יאהבו את זה. אני ממש מקווה שהם יאהבו את זה. עכשיו בוא נעשה ניו וידאו. ואנחנו נבוא לכאן. והם כבר לא רוצים... רגע, שנייה, זה לא זה. שראיתי שאני קודם כל צריך לעשות את זה. בוא נעשה סייב. ועכשיו אנחנו נעשה ניו וידאו. הפופולריטי שזה 46. ומשום מה הצופים שלי לא רוצים שאני אעשה קוקינג טיפס, אז אנחנו נעשה אקספליין רסיפי. נשתמש בפרו נייף ונשתמש בסמול הדבר הזה, הסיר הזה. אנחנו נעשה קונטיניו. ובואו נקווה לטוב. אנחנו נשתמש בעמדה מספר 1, נעשה סטארט ריקורדינג, נעשה נקסט. ותחזיקו לי אצבעות חברים, אני מקווה שהסרטון הזה יהיה טוב כאילו. טוב, אנחנו נעשה קודם כל אינטרו עם 3D לוגו. עכשיו, מכאן אנחנו נעבור ל... בוא נעשה פרוט פסטיבל. זה יחזק לנו את כל השני הדברים האלה. כבר יש לנו את האלה והאלה עד הסוף. עכשיו נעשה משהו שקשור לקומדי. אז אנחנו נלך על... בואו נלך על זה. עכשיו נעשה פאני קומנט. זה יחזק לנו עוד את הקומדיה שלנו. ואני צריך עכשיו טיפה לעבוד על, על המצלמה שאני יכול לקחת למשל That a flavor, ככה שזה ייתן לי גם את זה וגם את זה. וכעיקרון אני סבבה, אני... אנחנו באמצע הסרטון וכבר השלמתי הכל. בואו ניקח את זה אולי. אני יודע שזה יוריד לי קצת, זה יוריד לי 2, אבל יש לנו גם ככה מספיק מזה אז אני לא דואג. בוא ניקח את... לא, את זה אני לא רוצה לקחת. בוא נעשה אדווייס. עכשיו אנחנו נעשה... זה אני לא רוצה לעשות. אפשר כעיקרון לעשות את זה, זה לא משנה. יש לנו כבר 15 מתוך 9 שזה מטורף. מכאן אנחנו נעבור ל... בואו נעשה את זה, שאנחנו לא נהיה במינוס בשום דבר כאילו. כי המצלמה שלנו פה זה ממש מטורף. וזה האחרון שלנו, אז אנחנו נעשה מיוזיק אינטרו, סליחה, אוטרו, או שאנחנו נעשה את זה. בואו נעשה את זה. הייתי יכול לעשות גם wave goodbye, אבל אנחנו לא צריכים את זה כל כך. הוא קצת עייף, אני מקווה שהוא יערוך את הסרטון כמו שצריך, שלא יהיה בעיה. טוב, אנחנו נתחיל מזה, נעבור לכאן. אם אני אעשה את זה ככה למשל, ואז נגיד אני אעיף את זה, ובמקום זה נגיד אני אשים את זה. אז יש לי 14 מתוך 9, פה עדיין חסר לי משהו. אם אני אשים את זה ככה, יש לי 14, 12... אמור להיות בסדר כזה, זה לא ערוך ממש טוב. זהו, העריכה שלנו ממש כאילו על הפנים. ואני חושב מה אני יכול לעשות בשביל לתקן את זה. באמת לא משנה, בואו נשאר מזה, נעשה רנדר, נעשה אקספט, ונחזיק אצבעות שהצופים שלי יאהבו את זה.
מקווה שהם אהבו. בואו נעשה פאבליש וידאו ונראה מה קורה עם זה. בינתיים אני אלך לישון כי אני חייב. בואו נעשה שוב וידאו ריזולטס. הסרטון שלה לא משהו. אבל בואו נעשה פאבליש. You realize your last video has a bad audio segment. It's not very notable. אוקיי, בוא נעשה it's fine. אני איבדתי קצת רשומים, קצת הרבה, 13,000, אבל הבחור שלנו חייב ללכת לישון, אז אני לא הייתי יכול לתקן את זה גם ככה, כאילו. ונראה לי שאת הסרטון שלי ממש אהבו. אני לא יודע מתי הסרטון הזה אמור להכניס לי כסף, אבל נשאר לי פחות או יותר עוד יום, יומיים. עד שסוף החודש מתקרב. אז אני אגיד לו שילך לעבוד, כי אין לי ברירה. אני חייב להגיע לזה $400, ואני מפחד שאני אכנס למינוס. הוא ממש רוצה לאכול. אז אנחנו נגיד לו רגע ללכת לאכול, והוא גם עצוב. למה אתה עצוב? כי לא צייצת בפיפר? אומייגאד, מה קרה לעזאזל? בוא נצייץ בפיפר. פאבליש מסאג'. ממתי הפס שלי ירד לאפס? זה ממש מפחיד חברים, בחיים לא היה לי על אפס כאילו. בוא נעשה עוד הפעם פאבליש. עכשיו אני רוצה רגע לצאת מזה ואני רוצה לעשות moderate comments לסרטון הזה. הסרטון שלי אגב אמור להכניס לי כבר 310 בינתיים. לפי מה שזה נראה לי, זה אמור להכניס לי קצת יותר מזה אפילו. ואז אני אהיה בפלוס. אני מקווה שאני אספיק לקבל את הכסף מהסרטון הזה לפני שסוף החודש יגיע. זה מוזר, הסרטונים של ג'דה ממשיכים להביא לי מינוס ב... אומייגאד. אני ממש לא שמח שזה מכניס אותי למינוס, ואני לא יודע מה לעשות. אוקיי, הוא מזמין אותי למסיבה. בוא נעשה אוקיי, אני חייב ללכת למסיבה. כפי שאתם רואים, הפס שלי ממש על הפנים. אז בוא נעשה go to event. אני לא הולך להישאר שם הרבה זמן, כי אני ממש עוד מעט צריך ללכת גם לאכול ולישון. אז אני אחכה שהפס יתמלא. בינתיים אני אנסה לדבר אולי כמה דברים. אני יכול לעשות record interview עם הבחורה הזאת, היא כנראה יוטיוברית מפורסמת או משהו כזה. בוא נעשה formal greeting. נעשה רעיון. אני מקווה שיהיה לו כוח לעשות את הסרטון הזה, כי הוא טיפה עייף וזה, אז אני מקווה שיהיה בסדר. בוא נעשה משהו עם זה. אבל זה מעולה שאני עושה את הסרטון, כי אז אני אוכל להעלות אותו, ואז אני גם אקבל כסף על הסרטון הזה, שזה ממש טוב. בוא נעשה משהו שקשור לזה אולי. ואני כמעט בטוח שאחרי הרעיון הזה אני יכול לחזור הביתה. לא הצלחתי להיות תקוע פה הרבה מאוד זמן. The interview has the mic off. בוא נעשה funny comment. למרות שהייתי יכול להשתמש בזה באמושיונל, אבל זה לא משנה כל כך. מה שכן, עכשיו אני יכול לשים את זה, data flavor, שזה יחזק לי בעוד כמה דברים כאן. חסר לי אודיו, אז אני חייב לשים, בוא נשים את זה, food festival. יופי, אנחנו מתקרבים כבר להשלמה כאן. בוא נעשה advice, לא, בוא נעשה את זה. ככה זה ייתן לי גם וגם. יופי, אז מה שחסר לי זה רק את האודיו. ואני אעשה... אני אעשה את זה, שזה ייתן לי קצת יותר, זה יוריד לי כאן, אבל זה ייתן לי קצת פה. ובוא נעשה advice. יופי, אנחנו מתקדמים ממש טוב. ובוא נעשה wave goodbye. אוקיי, אז היה לו מספיק כוח בשביל לעשות את הסרטון. אוקיי, וזהו, בוא נלך הביתה חברים. לא רוצה טיפה להתעכב שם.
יופי, עמד שלנו למעלה. אתם רואים הסרטון, הסרטון שלי הכניס לי 18,000 רשומים, הסרטון שלה הוריד לי איזה 20 ומשהו נראה לי רשומים. בדיוק סוף החודש נגמר, יש לי מספיק כסף. עכשיו, בשביל לעבור דירה, בוא נעשה רגע your home. אוקיי, אז בשביל לעבור, אני צריך $950 לחודש לשלם. אני לא יודע איך אני מרגיש בקשר לזה. מה שכן, בואו נעשה רגע סטיישן אחד, בואו נעשה סטארט אדיטינג. נקרא לזה אינטרוויו, נעשה נקסט. אני ארוך את זה, אחר כך אני אלך לאכול לישון. ואז אני חושב שאני אשדרג את כל הדברים למטבח, כמו שאמרתי לכם מקודם. טוב, זה הסוף שלנו. אני תמיד אוהב לשים את הקליפ הזה בסוף, שאני לא אשכח להוסיף אותו כאילו. ננסה להבין איפה אני יכול לשים אותו. אני יכול לשים אותו כאן למשל. אבל עדיין חסר לי את האודיו, אני לא יודע למה. כי כשצילמנו את הסרטון, אז היה לי הכל מספיק. הנה, זה נראה לי קצת יותר טוב, זה נתן לי 31 מתוך 52. שזה עדיין, אני לא אוהב את זה, אני לא אוהב שזה ככה. אבל כל השאר אנחנו בסדר, אז בואו נעשה פשוט רנדר, אני רואה שהכל... הכל מתחבר יחסית, אז... מקווה שיהיה בסדר, נעשה אקספט. ובואו נראה מה הולך עם הסרטון. אין לי עדיין ניו סקור, אבל... זה נראה שאנשים אוהבים את זה. עשינו אינטרוויו עם בחורה בשם סוזן. בוא נעשה פאבליש וידאו. ואנחנו חייבים לעוף לישון. עכשיו, בינתיים אני אגיד לו שימשיך את הקורס. אנחנו נראה לי ב-60 אחוז, משהו כזה. כן, אז אני אעשה רגע פאסט. שהמד הזה ילך כמה שיותר מהר. אני רוצה כבר שהוא יסיים את זה לגמרי, ואני רוצה לראות אם יש לי עוד כל מיני קורסים. שקשורים לעריכת וידאו או משהו כזה. Learn how to cook. הכשלתי איזושהי משימה, אבל אני לא ממש מסתכל על המשימות האלה. בואו נעשה show video results. הנה, אתם רואים דווקא את הסרטון הזה שהיא עשתה? זה נראה כאילו הם אוהבים את זה. אוקיי, עשיתי I don't care וקיבלתי קצת יותר רשומים. קצת הרבה, קיבלתי 29,000 רשומים מהדבר הזה. Oh my goodness. אנחנו כבר מתקרבים ל-350,000 רשומים. שזה מטורף. הסרטון שלה בקושי זז. הוא עושה רנדרינג כמו צו. ואני חייב להשלים את הקורס הזה. הקורס הזה מעצבן אותי, חברים. אני חייב להשלים אותו. ואני רוצה לזה לראות מה הקורס הזה עושה, כי אני כבר לא זוכר כל כך. קוראים לזה גסטרונומי פור הלף, נראה לי, או משהו כזה. וזה קורס של 3 ימים, זה קורס גדול. ואין לי מושג מה הוא עושה, אני שכחתי. נגיד לו אחר כך לעשות moderate comments. קדימה, תן פוש אחרון. Hell yes. אוקיי, זה... אני לא יודע בדיוק מה זה עשה. Experience earned. לא יודע, אנחנו 3 כוכבים על זה, אבל... שוב, אין לי מושג מה זה בדיוק עשה. עכשיו, אם אני אעשה למשל סטארט קורס, אני רוצה לראות איזה קורס אני יכול לעשות. גסטרונומי פור פשן קאפקייק. זה עולה $350, וזה... אומייגאד, זה 6 ימים. וזה גם 6 ימים. גסטרונומי פור פסטה לאברס. ג'יזוס, אין לי מושג מה זה. עכשיו הסרטון הזה, באתי להגיד סרטון. הקורס הזה נותן לי 3 בעריכה. או, זה נותן לי 12 בעריכה. זה עולה $360, Advanced Video Editing, אבל זה עורך 6 ימים. אוקיי, אנחנו לא נעשה את זה עכשיו חברים, אני רוצה קודם כל לעבור דירה. אמרתי לכם, זה הדבר הראשון שאני רוצה לעשות. סוף סוף הסרטון הזה, אתם רואים של ג'דה, פתאום מכניס לי 8,000 רשומים ו-$200, שזה מוזר. מה שאני אעשה, אני אלך רגע לדבר הזה. לא, זה הקוקבוק, אני רוצה רגע לעשות create recipe.
או שזה בניו וידאו, כן, זה בניו וידאו. ואני רוצה לעשות סל, אני רוצה למכור את זה. אוקיי, אני רוצה למכור את זה. למה אני לא יכול למכור את זה? כי הסרטון בפרוגרס? אוקיי, אז בוא נמכור את זה אולי. אוקיי, זה המחר. זה אני יכול למכור? יופי, מעולה. זה משום מה אני לא יכול למכור? כי זה אמר לי שזה משהו בפרוגרס, לא ממש הבנתי. אומייגאד. 10,000 רשומים זה הולך להכניס לי. יופי, אז ג'דה בינתיים היא בסדר. היא פשוט כנראה, כאילו עשיתי כנראה סרטון על משהו שלא הייתי אמור לעשות בגלל זה. בוא נעשה create recipe. אני רוצה לעשות מתכון חדש, ואני רוצה עוד הפעם לעשות משהו שקשור. או, חכו שנייה, יש לי, נפתח לי את זה. זה משהו חדש. זה נפתח לי חדש, אבל אני לא יכול לעשות שום דבר שקשור לדברים בריאים, כאילו. בוא נעשה רגע go shopping. עלינו רמה. אוקיי, לא קיבלנו הרבה, אבל קיבלנו שתי additional power light bulbs, שזה נחמד, אבל מה שאני רוצה לבדוק שנייה, אני רוצה להיכנס ל... לא, לא לכאן, אני רוצה להיכנס לזה. והדבר היחידי שקשור לבריאות זה תפוח ו... יש גם ברוקולי. בוא נקנה רגע ברוקולי. בוא נקנה תפוח. נקנה סטרוברי. ו... מה עוד יכול להיות קשור לבריאות? את האמת, לא נראה לי שעוד משהו יכול להיות קשור לבריאות. יכול להיות שאני אמור לפתוח את זה בהמשך. אבל בואו ננסה לעשות מתכון שקשור לבריאות. אם אני למשל אקח סטרוברי, אני אקח תפוח. אוקיי, תפוח זה לא עובד. ברוקולי. אם אני אקח ברוקולי למשל, ותפוח, זה גם לא הכי מתחבר. אוקיי, אני יכול לשים ברוקולי, אני יכול לשים אורז, אבל אם אני אעשה אורז כזה, מעולה. פסטה לא ממש, חלב גם לא. זה ספגטי, זה אוטס, סטרוברי. בוא ניקח משרום. משרום דווקא סבבה. וביצה? לא. אני אעשה איזה לאלתר משהו. ברוקולי, משרום לקחתי. איפה המשרום השני? היה לי הרי עוד איזשהו משרום. למרות שאני לא חושב שאני יכול להוסיף את זה. גם אם אני אשים תפוח, זה כאילו... זה כאילו יכול לעבוד. אבל מצד שני זה משהו מוזר כזה. ברוקולי עם פטריה, עם אורז ותפוח. אבל זה אמור לעבוד, זה אוכל בריאות. זה קיבל 5 כוכבים, זה נראה לי שזה בסדר. בואו נעשה סייב. נעשה, רגע, בואו נעשה רסיפי ריזולט. נעשה סייב. דבר ראשון, אנחנו נלך לפיפר. אנחנו נעשה רגע ציוצון קטן, או שאנחנו צריכים לעשות כמה פעמים. אני צריך לצייץ. אפילו עוד הפעם נצייץ. פאבליש מסאג'. עכשיו, בגלל שהוא לא כל כך עייף, אני יכול להגיד לו שילך לעבוד, ושיעשה את זה. ואז כשהוא יחזור, אני חושב שאמור להיות לו מספיק כסף, ואז אנחנו נעבור דירה. וכבר בדירה הבאה אני כבר אקנה את כל השדרוגים למטבח. זה לא מספיק, אנחנו צריכים ללכת עוד הפעם לעבודה. נעביר את הזמן שיעבור מהר. יופי. רוצה לאכול. אז ניתן לו לאכול קצת לחם, ואז אנחנו נעבור דירה, חברים. יופי. עכשיו בואו ניכנס לכאן, נעשה your home. נעבור לכאן, ונעשה move. Are you sure you want to move? Accept.
זה הולך לאכול לנו את כל הכסף, חברים. אבל אנחנו נעבור לדירה חדשה, שבדירה החדשה אני יכול להסיק עוד מישהו, ואז בעצם אני יכול לעשות שלושה סרטונים ברצף. אוקיי, מה רשום לי ככה? In this home I reached one of the goals of any YouTuber becoming a part of network. But not just any network, the best one. Obviously the network had some requirements for admission, having 1 million subscribers. אוקיי, אז אני צריך להגיע למיליון רשומים ולהיכנס לתוך נטוורק, שזה סוג של חברה שעובדים איתה, כאילו. אוקיי, אוקיי, בוא נעביר את זה. ואני חושב שחברים שאנחנו נסיים פה את הסרטון להיום. דבר ראשון, אני רוצה רגע לראות איך הדירה הזאת נראית. אנחנו, זה נראה שאנחנו נמצאים בקומה הכי עליונה של מגדל כזה. שזה נראה כאילו אין לזה חלונות ואין לזה דלתות ואין לזה שום דבר. זה נראה בית קצת מפחיד, זה נראה כמו בית כלא או משהו כזה. אבל זה נראה מגניב, אני יכול... רגע, זה המחשב שלי, כנראה שהמחשב של ג'דה זה בקומה השנייה. בעצם אני לא חושב שבבית הזה אני יכול... אני כן יכול נראה לי להסיק עוד מישהו. רק אני לא יודע איפה בדיוק נמצאת העמדה השלישית של המחשב. אבל אני אבדוק את זה כבר בפרק הבא, חברים. אז זהו חברים, אנחנו סיימנו ליום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק. ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.